שימו לב, שאלה אחת שהטרידה אותי הרבה שנים. הרבה יהודים, במשך כל השנה כולה, לא שומרים, לא שבת, לא כשרות, לא טהרה, כלום, כלום. שום דבר. נקרא לזה חילונים גמורים, בסדר? לא שומרים תורה, מצוות, כלום. מגיע יום כיפור, ליל כל נדרי, אותו יהודי שבפסח אכל פיתה ובשבת עשה על האש, ליל כל נדרי, מחפש כיפה מגועצת, שם על הראש, ומחפש סידור, והולך לאן? להתפלל בבית כנסת. שעת נעילה? או, בית הכנסת לדחוף את הקירות, כל העולם מגיע, כל נורא העלילה, אמציא לנו מחילה, בשעת הנעילה, והם זועקים, עם הטלית למעלה, מעל ראשם, דמעות, ובכי, והתרגשות, מחכים רק לשמוע את כל השופר. אבל עבר כיפור, אפילו ערבית ראשונה, בית הכנסת מתרוקן. נגמר, שלום, חוזר לסורו. היה כיפור, היה צדיק. מי לכל נדרה, אתה רואה אותו מלאך השם. בא לבית כנסת, אפילו יש כאלה לא מדברים, תענית דיבור, תורמים, קונים פתיחת היכל וקונים וקונים. נגמר, יום הכיפורים, חוזר רברס. מה יש ביום הכיפורים? מי שציווה על כיפור הוא ציווה על פסח. מי שציווה על כיפור הוא ציווה גם על שבת. מה יש ביום הכיפורים? טוב, אומרים מילדי בדיחותה, אומרים שחוק ההסתדרות לכל עובד מגיע לו ימי חופשה. אז גם, גם השטן, היצר הרע, יש לו יום אחד בשנה שהוא יוצא לנופש, הולך לנוח. אז יום כיפורים הוא לא עובד, אז לכן אין יצר הרע. אבל טוב, זה ההסבר האמיתי. מה קורה ביום כיפור? ובכן התשובה היא זו. בראש חודש אלול, בעולם פותח שערי שמיים. מוריד קדושה לעולם. והקדושה הזאת היא כמו מגנט שמושכת את הנשמות של היהודים לקדושה. יש כאלה כבר מראש חודש אלול. איך שהם שומעים בן אדם מלאכה נרדם את כל הקורא סליחות, מיד מתעוררים, כי הנשמה שלהם מתחילה להידבק לקדושה שירדה לעולם. אבל יש כאלה לא כל כך נדבקים, המגנט הוא לא כל כך חזק. ככל שמתקרב הימים לראש השנה, והשיא יום הכיפורים, ליל כל נדרי, המגנט הענק של הקדושה שיורד לעולם, מושך את היהודים כמו מגנט לבית כנסת. זה הסיבה שכל אותם אלה שלא שומרים תורה מצוות, לא בפסח ולא בשבת ולא בשום כלום, מגיע הכיפור, הם פתאום מגיעים לבתי הכנסת. כי הקדושה שיש בעולם היא כמו מגנט שמושכת בנשמות שלהם ומביאה אותם לקודש, מביאה אותם לבתי הכנסת. שעת נעילה, נסגרים שערי שמיים. הקדושה עולה למעלה. מתי הקדושה עולה למעלה? אנחנו מעלים אותה. שבע פעמים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. שבע פעמים, קראתי בכל לב, ענני השם, חוקך היצורה. קראתי בכל לב, ענני השם, חוקך היצורה. שבע פעמים, וכל פעם מעלים שכינה מדור ועוד מדור, שבעה רקיעים, ונסגרו שערי שמיים. מה קורה למגנט? מפסיק. אין מגנט. אין מגנט? זהו, נגמר כיפור, אתה רואה כולם חוזרים לסורם. החוכמה היא, אחרי כיפור, לצבור כמו בטריה את האנרגיה שקיבלנו בכיפור, את החום, את האור שגילינו ביום כיפור, שהיינו כמו מלאכי השרת, לראות את התענוג הנפלא של קרבת אלוקים. הייתי, דיברתי עם האלוקים מליל כל נדרי עד מוצאי כיפור. דיברתי ודיברתי, ביקשתי והתחננתי, התקרבתי אליו מאוד. לא לעזוב את זה, אלא לשמור שהבערה הזאת תמשיך בך גם אחרי זה. אז אם כן עכשיו, אחרי כל הדברים האלה שדיברנו, אחרי כל ההקדמות שאמרנו, בעזרת השם יתברך, אנחנו מהרגע מקבלים על עצמנו להתחיל להתחזק. להתחיל להתחזק בתפילה, בתחנו לפני השם, שייתן לנו את הכוח להתקרב אליו, לקיים את מצוותיו וללכת בדרכי השם, בדרך העולה בית כל.